בואו נעבור למשהו, לרוק יותר כבד מזה קצת. עוד מעט אנחנו מדברים עם דודי פטימר בפינתו, אין לנו שם לפינה הזאת, זה כל פעם הוא מביא לנו איזה מוזיקה מאיזושהי תקופה ומספר סיפורו של שיר או סיפורו של אומן או באופן כללי, מעשיר אותנו בעולם של המוזיקה. שלום לך. שלום קובי, מה שלומך? תשמע, תודה שהקרוס בין בלק סבת ללינדה לינדה של חיים משה הוא קרוס יוצא דופן. זה כל הקסם, אתה יודע, אבל תכף אנחנו נשמע שזה לא כל כך יוצא דופן מבחינת התקופה. לגמרי, לגמרי. פעם דברים חיו ביחד, זאת אומרת, בן אדם יכל לשמוע רוק כבד בתקליט, ואחר כך לשים קסטה של חיים משה באוטו ולנסוע עם זה, וזה בסדר היה פעם, נראה לי. זה הכל התחבר, תראה את אלברט פיאמנטה למשל, הוא גם עשה מזרחית, גם ג'אז, גם פופ. לגמרי. עכשיו המוזיקאים בתקופה היא. אז שמעת את לינדה לינדה. כן, שמעתי חתיכה מהגרסה המוכרת לינדה לינדה, ועכשיו אנחנו נדבר קצת על גורלו של השיר הזה, מאיפה הוא בא, ולאן הוא הלך. כן, אז השיר קודם כל נולד ב-1967, ימי מלחמת ששת הימים, אבל זה לא רלוונטי, על ידי הזמר יוצר הסורי סמיר אל-טוויל. זה בעצם להיט הדגל שלו, בן אדם קליט סמיר הגבוה. כן. אבל זה כאילו יוצר, אתה יודע, שיצירת חייו זה לינדה לינדה, והוא היה הראשון שביצע את זה ב-1967. יש טעימה, אתה רוצה לשמוע? כן, אני שם אותה. חושב שהמילים שונות מהגרסה של חיים משה. נכון. ופה הוא אומר, יא חייתי, וזה, חיים משה זה אחרת. כן, וואחד טלבה, מישהו ביקש את ידה, מישהו וואחד חטבה, מישהו התחתן איתה. כן, ופה אצלו הוא רק יחייתי, הוא כאילו מדבר אליה השיר הזה, מעניין, המילים אחרות באמת. אני אגיד לך, כי השיר הזה גם בוצע בסוף שנות ה-70 על ידי זמר לבנוני בשם אדוארד, אין לי שם משפחה, והוא למעשה שינה קצת את המילים, ולכן זו הגרסה שכאילו, אתה יודע, התגלגלה איכשהו. אבל זו הגרסה המקורית של סמיר אל-טוויל, סמיר הגבוה, ובשנת 78 השיר הזה בכלל הפך ללהיט פופ. רגע, רגע, לא, לא, קודם כל אנחנו נשמע, יש לך פה, סליחה, אתה פינקת אותי בגרסה מיוחדת של סמיר שוקרי, נכון? לא, חכה, אבל לא, אבל לפני זה הגרסה ההולנדית, אין לי... לא, לא, את ההולנדית אני משמיע עד הסוף. סבבה, אז יאללה. אז אני אדבר על סמיר? בדיוק, בדיוק. אז מהסמיר אל טוויל עברנו לסמיר שוקרי, שהוא הראשון שהקליט את זה בקונטקסט הישראלי בכלל. נכון, בדיוק, סמיר שוקרי... בסוף שנות ה-70 הופיע במועדונים בניו יורק. כן. והוא היה בצמד עם בסיס של להקות קצב בשם איציק הרושף. כן. שעד היום הוא חי בארצות הברית. והם למעשה הופיעו במועדונים בניו יורק, והם שרו את לינדה לינדה שספגו מהאדוארד ההוא, לא, אפילו לא מסמיר אל-טוויל. ויש גם בית בעברית, נכון? נכון. והם החליטו, בגלל שהקהל הישראלי היה, כי הקהל שלהם החליטו גם לתת טקסט ישראלי שהם המציאו מהרגע בספונטניות. לינדה לינדה היה לינדה, בת 16 ועוד ילדה. היום זה לא היה עובר בכלל, בת 16. היום זה לא עובר בכלל, נכון? רגע, בוא נשמע, בוא נשמע אותם אומרים את העבירה הזאת. ו... וואו וואו חדרת סבא שני קינאלה ואני ממתין, יפה, מגניב. כן, זה משנת 79, 1979. זה אני חייב לציין שאיציק הרושס הביא לי את ההקלטה הזאת. גדול. אז, וזה קדם להקלטה של חיים משה, ואז נכון, חיים משה לקח אותה ועשה אז לזה... אז הסיפור הוא כזה, באותם שנים, בתחילת שנות ה-80, משה בנמוש, הוא באמת מוזיקאי עם הרבה זכויות, הוא היה בצלילי הכרם, והוא נסע לחופשה בארצות הברית. ושם, באותו מועדון, שהוא ראה את סמיר ואת הרושס שרים, את לינדה לינדה, ראה שהקהל יוצא מגדרו, הקהל הישראלי, מתלהב ברמות. ואחרי זה כשהוא התחיל לעבוד עם חיים משה על האלבום אהבת חיי,
הוא הציע את זה לחיים. חיים בהתחלה לא כל כך, כי בכל זאת אז זמר ישראלי לא שר כל כך בערבית בכלל, לא, לא, חוץ מהאהוב העוזרי שהוציא את הקליפ. זה היה מדהים, זה היה מדהים הדבר הזה. אתה יודע מה, כשאני חושב על זה, לינדה הושמע ברדיו בערבית, פתאום יש לך שיר בערבית מושמע על ידי חיים משה. זה באמת היה פריצה באותם ימים. נכון, ועוד זמר ישראלי כאילו צבא, לא תגיד זוזו מוסה ואתה יודע, לילה מורד. כן, לגמרי. אז כן, זה בהתחלה חיים היסוס בגלל הדבר הזה, כי לא היה נהוג שזמר ישראלי יקליט בערבית. אהוב העוזרי עשתה את זה כניסיון פעם, אבל חיים היה באמת הראשון שהכניס שיר בערבית למיינסטרים הישראלי. גדול. טלוויזיה, כל מה ש... בכלל חיים משה היה ראשון בכל כך הרבה דברים. נכון, נכון מאוד, זמר ענק. נכון. אז זו הגרסה שלו משנת 83 של חיים משה, זה בערך 4 שנים אחרי לינדה לינדה של סמיר. ומסתבר שיש גרסה, נכון? זה מה שאתה רוצה לספר לי עכשיו? כן, זאת ההפתעה, כן. גרסה שוודית. גרסה שוודית ללינדה לינדה. גרסה הולנדית, כן. הולנדית, לא שוודית? עוד יותר קשה. כן. טוב, אז הייתה להקה בשם טיסט, שזאת להקת רוק פופ, היה להם להיט בסוף שנות ה-60, מבל עמי. והם לקחו את לינדה לינדה של סמיר אל-טוויל, ועשו מזה כאילו שיר אוריינטלי פופי כזה. אז הבתים זה שלהם, והפזמון לינדה לינדה נשאר דומה להו. תקשיבו לזה, אני מאוד אוהב את זה. אני חושב שאנחנו חלקנו מידע עם המאזינים היום. חלקנו. אני רוצה להגיד לך תודה רבה, דודי פטימר, צדיק מוזיקה ישראלי, ברוך תהיה, דודיפדיה, וחפשו את היוטיוב שלך, וכאילו כל פעם אתה מביא לנו איזו טעימה מקסימה. תודה רבה דודי פטימר, תודה לך קובי, שבת שלום ומבורכת לך.